זרע זרעי עד עולם. הם בי ביצחק, אחרי אותך, ושברך תשמור עליך, וכיתות הרעים תרצה. כי בי ירבו ימיך, ויוסיפו לך שנות חיים. אורך ימים ועניין ושמור ובעוד. אדוני עוז לבוא ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. גדל והתקדש שמי רמה, בעלמת דברה הוא עתיד על השפה, וחייתם מסייע, יתהון וחיי אלמיה, מבנה קרתה עד ירושלים, שכללה יחלה נעקר פרחן נפרד מנהרה, ולבתה פרחה די ישמעיה להפכה, וימליך קדושה בריחו ובחוטה ויקרא, ויצמח בוקנה ויקרא משיחי. חי יכולנו ויום יכולנו וחיי לכל בית ישראל, בעגלה בזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמיה, יברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי לקודשה ולברכו לעילם מכל ברכתה ושירתה ושבחתה ונחמתה אדם ירם ואשמה ויבוא אמן. על ישראל רבנן בת המיליון ועל כל תלמידי תלמידיון ועל כל מאן דסקין ברוך את הדברה קדישא דין ביתי בכל אתר ואתר. יהא להון וכל שלמה רבה חינם וחיזה ורחמי וחיי עליכם וזוני רווחה ופוגנה מקדם רבוני וישמעיה ואמרו אמן. יהא שלמה רבה משמעיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. שלום ואמרו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. כתב בכיר את המגלמת שלנו בכל השנה, הרב יואב פולס. בואו בבקשה. קודם כל אנחנו נודה לכל אלה שהיו איתנו במשך כל השנה. זה הכי הגדול חזי, חמי, אני ועמיחי ורדי שהיה איתנו למשך כל השנה. כי הם חיינו ואורך ימינו והם נגיע יומם ולילה. ליואב היקר, תודה רבה על ההשקעה בלימוד מסכת תענית. ההתמדה שלך ראויה לכל שבח והוקרה. שם המשפחה מודים לך שזכינו ללמוד במשך השנה לעילוי נשמת אבינו מורנו ובתיה בת אלישע. ובורא עולם ייתן לך הרבה כוח להמשיך ללמוד ולמד, לשמור ולעשות ולקיים, בריאות טובה, עושר ושמחה. מאחלים לך שבט צבי כהן, זכרונו לברכה. נזמין את הרב ידעת שטראוס לדברי תורה בהזכרה לאבא, בבקשה. ערב טוב. אני מאוד מתרגש בערב הזה כשאני רואה איזה מפעל ענק יכולים שני אנשים פשוטים וצנועים להופיע בעולם, לחולל בעולם. אני חושב על כך שבמציאות שבה כל כך מנסים לפגוע בנו ולהקטין אותנו, לא רוצה להאריך בכל הדברים הקשים שאנחנו עוברים, ואתה רואה את כל האופטימיות, את כל האמונה, את כל הביטחון שעם ישראל חי, ולא במילים, לא בסיסמאות, במציאות. כל ענף הופך להיות עץ, וכל עץ מוציא ענפים נוספים, ואתה אומר, כולם נקבצו בהולך, זה עצמו כל כך מרגש, נכון, אנחנו ביום אזכרה, ביום שנה, אבל כשרואים את המפעל, את מה ששני אנשים פשוטים וצנועים משאירים בעולם הזה, לא נדבר על חלקם בעולם הבא, זה מאוד משמח, מאוד מאוד משמח, וזה נותן לך את הביטחון ששום מחסום לא יעצור אותנו, ושום קושי לא ימנע מאיתנו לצמוח ולהתפתח ולגדול בארץ הזאת. אני לא הכנתי דברי תורה, אני רציתי לדבר על עצמי, האיש, כמה דקות,
ולספר מהזווית שלי, אני הגעתי לכפר פינס, לא בכפר פינס, אני לא חקלאי, אני לא מושבניק, הגעתי מהעיר, הגעתי מהעיר. שאחת הדמות הראשונות שהכרתי, זה היה צבי, ואני רוצה לספר איך הכרתי אותו. אני בכפר פינס כאיש מלטון, אז ראיתי לקהילה, הסיבה, עם דמונות, אני כאיש מחנך במלטון. הקודם היחיד שהייתה לי השקה מלווית עם הקהילה, זה בכנס. דברים אחרים לא הייתה לי שום השקה עם הקהילה. והדמות הראשונה שאני הכרתי זה עצמו, וזאת לכם לספר. אני הייתי משהו בחינוך הראשון שלי. שחרית, ספר, הולך לבית המדרש, ויש לו גם היום וגם אז בית מדרש גדול ורחב, עם כל ספרים חשובים וטובים. ואני התחלתי לספר, לסגר את המוזיאון, כי אני רוצה להמשיך גם למחרת, אין ספר. לא הבנתי מה קורה פה, כל פעם זה משנה, פעם זה גמרא, פעם זה ספר כזה, ספר אחר, אני מניח את הספר, אין ספר. לנסות להבין מה קורה פה. אבל שיש מישהו שחשוב לי להגיד שהכתיבות בבית הכנסת יהיו יפות וקיות, נקרא לזה לצורך העניין. ואתה אומר למצב, ראש תכניס אותו לתא שלך, תחזיר לשתי מקום. ואז גליתי לזה הדברת הזה. עשיתי את זה מתוך על השליחות שאני רוצה לעשות למען הקהילה. אבל כשאני אקח לך את הספר, אז שאני רוצה שבית הכנסת ייראה ראוי, ייראה נכון, ייראה יפה. וגם בית המדרש. לאט לאט גיליתי שלא רק אחד שלוקח ספרים, אלא אחד שמקים ספרים ומקים ספרים, וידעתי בשלב אחר, אתה יותר מאוחר שאני מחפש את הספר ומשאל צבי, יודע כל ספר, יודע את התחום של כל ספר ואת המקום של כל ספר. ולכן כשהוא היה מחזיר ספרים, ולא סתם לוקח ספר ומחזיר, כל ספר שמחזיר למקומו, אני אומר לכם, בכאב, אין מישהו בבית הכנסת שיודע מה המקום של כל ספר. אין אף אחד כזה שנכנס לתוך הפינה הזאת שצבי השאיר אותה פתוחה. יש לנו ספרייה מאוד מאוד, איך אני אתייחס לנושא הזה בעוד מאוד ומתנספת. אבל אין לספרים מקום. זאת אומרת, בבית הכנסת יש קבוצות של ספרים, אבל לספר מסוים אין מקום, ואתה לא יכול לדעת אם השתמשת בספר והחזרת אותו, אם אחר אתה תמצא אותו שם, או שהוא במקום אחר. אז מה זה צבא היה בעצם בצורה פשוטה בספרים? מכיר כל הספרים ונאמן וכבר התנסו לתפקיד שלקח על עצמו שהספרייה תהיה ספרייה לחברים. וכאן אני ממשיך לראות את הנושא הזה. שנייה, אני רוצה לראות שלוש משהו. חזר באופן מקצועי, לא משנה רק למדרכים. והחבר הזה שלי שם, זה היה החיבור שלו, בספר הזה, ולא תקשיב, בספר הזה אפשר למצוא שום מקום. ואני לכם אף אחד לא תיקח את הספר הזה, אני אעשה לך עסקה, תתן לגביי, ומי שאחראי, אני אקנה לכם באיזה סט יפה של ספרים, ששווה לקרוא בספר הזה, אני עליתי לכפרתי מהספרים שאנשים משתמשים בהם, לא משנה, בספר הזה, אני אקרא מציאות, ואי אפשר לציאות. והעסקה הוא באמת, ואני קיבל לכפרתי, אז אני אקרא לצבי כאן עליהם, מה דעתך? זה ספר של אני אבל אף אחד לא חיברה עם מישהו זה נכנס של פרטים אז אנחנו לא יכולים לוותר עליו
גם זה דבר שאני כזה, מאוד קשה, מצרים ובספריה, חלקים שיש להם תפיסות אחרות, אבל לשמחתי מצאתי כל האחרונה, וחבר'ה עברו כל מיני ספרים, אז מצאתי פרוגרם עולם לגמרי, האמת להם שהספר הזה נמצא ברגעים נפש, או לא צריך לקנות אותו. אני לא מסתכל את הסיפור הכללית האלוקים, הסיפור הלאומי של עוד חבר, המקום הזה הוא אחד המקומות שאני מעביר את דברים. הכרה, למה שזה לא יותר נגמר, אני אעשה את זה את השאלה, תגיד לי, לשאול את האנשים, בסוף פעם מתברר סביבי, כבר כמה שנים, היה מעשיר את הספרים, ובחירת זה גם, ולוקח חיים, ולוקח על כל אחד מהם, כדי שזה ואין את הספרייה, וחשבתי, הספרים האלה, זה כמו הילדים שלנו, רוצים ספרים בריאים, ספרים בריאים, מה העניין של היישוב? יש בזמנו, אני לא יודע, אני לא יודע, אני ממש, ספרים וספרים, הדברים הם ספרים, שזה היה ראשון יחסן את כמה פעם בשנתיים, לא היה פעם אחת, אחרי שקיבלתי את הכל בהבנה, אבל אני מודגש את זה, ושוב אני אומר, המספרים הזה, אף אחד לא תוכל זה כסף, אין לך מספר, אין לך מלאים, אין שיהיו בריאים, שלא יכולים חלק שלא יקרה להם משהו. אז זה היה סביב המקום הזה של הספרייה. תחום אחר שבו אני ככה מאוד הערכתי את המפעל של צבי, זה היה כל הנושא המדיני, הוא היה פרופורטוס שהביא לידי ביטוי את הפרופורטים שלו גם לבית הכנסת. יש שצריך שניים, שלושה תקנים בבית הכנסת, היה מקושר בצורה הכי משמעותית אפשר, יותר משמעותית, והיה מקושר שפע של גדולים, מכל הצדדים, מכל הכיוונים, גם בצורה אסתטית, את העמוד הזה בדגל כזה, את העמוד הזה בדגל כזה, והקישור הזה גם נשאר עד ירושלים, כל התקופה הזאת, בזמן הזה בית הכנסת באווירה חגיגית ומיוחדת. המושג שלמיטב מבטאים סביב סביבתו, ולכן זה היה קידוש שלא בעצמו כמו אם אני מתכוון. אני מדבר לפני כן, לפני ואחרי, שזה היה רעיון שלו, של יום העצמאות בבוקר, אחרי התפילה, להתכנס בקידוש. ומביאים קידוש, ומביאים דברים, ויושבים. אני גם זוכר את זה, כי יש גם אחד הראשונים שדיבר בקידוש, סיפר את החוויות שלו, זה אילן, כן, מה? איך אומרים, לא שלא אעריך גם בכל הסיפור בלבד מכירה, אבל אני רק אומר, זה תפיסה שלא בא משום חיה, משום עבודה מהלב, והעבודה זה לא איפה שאפשר להחליט לעבור ככה, צריך לתת לו משקל ולתת זה לא רק כל מה שמשתתף בישראל עושה, בסדר, אבל לתת משקל ומידע בבית הכנסת. גם בנושא של בדיקת כהנים שמנסה לעשות בדיקת כהנים כהנים מרחקים שבדקו ובדקו קודש. כמו שאם הכהנים רואים בדוכן בשבטים ושבטים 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 אנחנו שנמשיך הלכה מה קרה, אבל לא. אם מבחינתו, אנחנו בצורה כזאת וצריכים את החגיגית שגם העצמאות, וימים לתורה מביא ימים ברוחנו, וימים העצמאות ולברכת כהנים בצורה כזאת בהחלט, ביטא את היחס המיוחד שלו כלפי יום העצמאות. אני רוצה לסיים בצבי בשנים האחרונות, בשנה וחצי ממש,
בשנה האחרונה שלו, התחלנו איזושהי מסגרת של מאוד ערני, מאוד מפתח, מקשיב. אני עכשיו מצטער שלא נשארתי להרבה שלו, וככה מתרשם וככה מתרשם וככה ומגיע יחסית לדברים שנאמרו, אני תלות מפגעים אחרת נוספת שמאוד מאוד התרגשתי זה. טוב, ערב טוב, אחרי דברים כאלה שגלעד, אני כתבתי כמה דברים כדי לא להתפשט ולא להיסחף. אז אבא זיכרונו לברכה פתח כל פעם בפסוק אודה השם בכל לבב בסוד ישרים ועדה. לכאורה יש כאן סתירה, סוד ישרים זה סוד, ועדה זה משהו שמפורסם בגלוי. מסביר הגאון רבי נתן גשטטר בהסבר מתוק מדבש, כמה שאדם יגיד תודה לאבא שבשמיים ברבים לעיני כל העדה, על כל זה הוא אף פעם לא ידע את גודל החסדים שהקדוש ברוך הוא עושה עמו בגדר סוד ונסתר. הרב ניסן כהן מסביר, אודה השם בכל לבב בסוד ישרים ועדה, התחברתי לזה שזה מה שאבא שלנו התכוון כל פעם שהוא פתח את זה, שהחייני וזיכני והגיעני עד הלום, במה אקדם להשם החף לאלוקי עליון, ומה אשיב להשם כל תגמולה לאלי. אפתח בדברי תהילה אל אלוקינו אשר לא הסיר את חסדו הגדול מעמי מעודי עד היום הזה. וזהו. זה ההרגשה שלי כל פעם שאבא היה פותח, זו הייתה הכוונה שלו, להודות לבורא עולם בכל פעם, בכל הזדמנות, על הכל הטוב שהקדוש ברוך הוא גומל איתו. עברה שנה, זה נראה כמו אתמול. במיוחד קשה מאוד הנושא של החגים של הימים הנוראים. יום כיפור האחרון עמדתי וכל פעם עצמתי עיניים וראיתי אותו מאוד מולי בשנה שעברה, ועם כל הקושי עמד והתפלל בעמידה, ושרפות שניות, הקרפות האחרונות שלו בחייו. זכיתי ללוות את אבא מקרוב מאז שחזרתי למושב מהצבא לפני כ-50 שנה. היינו שותפים להרבה מאוד נושאים, עבדנו יחד, נסענו יחד, היינו קרובים מאוד. זכיתי להיות יד ימינו לאורך השנים. אבא זיכרונו לברכה חי חיים מלאים של תורה ועבודה, כפשוטם, חי בצניעות ובענווה, דוגמה ומופת לעבודת השם. ולמסירות לענייני הציבור התמיד להיות שותף מלא לכל החיים שבמושב, שותף בכל השיעורים, בכל שעות היממה, דרך שותפות בשלום זכר ובבר מצווה, וגם באספות חברים ובכל הפעילויות השונות שהיו במושב, תמיד היה בין הראשונים להגיע. אני מאחל לכולנו, משפחה, חברים, מוקירי זכרו, שנזכה כולנו לחיים מלאים וטובים, לבריאות, בשלום ובשלווה. תודה. עברה שנה בה נפער חלל גדול, שנה של כאב וגעגוע, שנה בה הרבנו במעשי חסד ומעשים טובים, למדנו והתפללנו לעילוי נשמת אבא. אבא היה מאוד משמעותי ומאוד מעורב בחיינו ובמשפחה כולה. השתתף כמעט בכל האירועים המשפחתיים. אבא היה כתובת לכל שאלה והתלבטות, תמיד ידע לתת את העצה הנכונה. ובשנה הקשה הזו נלקחה מאיתנו בחטף נכדתו בתיה סלומון אבי. השאירה אותנו המומים וכואבים, יהי זכרה ברוך. אבל היו גם שמחות רבות השנה.
נינים התחתנו, אלרועי וטל, עטרת ואורי. נינים הגיעו למצוות ונולדו נינים ונינות הנושאים את שמו של סבא צבי. נולד כרם צבי כהן בן שלומי ושחר. נולד צבי אבני בן ישעיהו ושירה. אלה בת יעקב ואמונה. תמר בת אפרת ואביחי. עופרי שושנה בת נדב וחן. ושניאור זלמן בן בורליה ושמואל. ובכל האירועים השמחים האלה בלט מאוד חסרונו של סבא צבי. אני רוצה לספר שני סיפורים על אישיותו המופלאה של סבא. איך מתנהג אדם שיודע שזמנו קצר. יום כיפור בשנה שעברה חל ביום רביעי. בימים חמישי ושישי סבא סיים לספור את כל הכסף של פדיון כפרות. בדרך כלל היה מחכה לנו, לילדים, לנכדים, שנעזור לו. אבל הפעם עשה הכל לבד. ערך רשימת אקסל במחשב לכל ישיבה, לכל עמותה, מהו סכום הצדקה. כשאמרתי לו בבית חולים, אבא, אתה צריך לחזור הביתה, לסיים את פדיון כפרות. אז הוא חייך וענה לי, הכל מסודר. הרשימה נמצאת ליד המחשב, ובואי תתקרבי, אני אגיד לך איפה השארתי את הכסף. מזל ששאלתי. ובאמת הדבר הראשון שעשינו כשקמנו מהשבעה, היה לשלוח את התרומות לכולם. וסיפור שני שסיפרתי אותו כבר הרבה פעמים, אבל הוא כל כך מפעים שאני חייבת להמשיך ולספר. התאשפזנו עם אבא בערב שבת בראשית בטיפול נמרץ לב. כבר היה 12 בלילה כשהגענו למחלקה, ונפרדתי מאבא כי אין אפשרות להישאר לידו בטיפול נמרץ. למחרת בשבת בבוקר ראיתי ששעת הביקור היא רק ב13:30 בצהריים. אמרתי לעצמי שאני חייבת לראות את אבא, אז עמדתי ליד הדלת וחיכיתי. וכשיצא אח מהמחלקה ביקשתי להיכנס. הוא אמר לי, זה לא שעת ביקור אבל תיכנסי לרגע. אבא כבר ישב במיטה ערני. אמרתי לו שבת שלום ושאין אפשרות להישאר לידו כי זה טיפול נמרץ, אבל אני פה בחוץ, כשיתאפשר אכנס שוב. וכך חיכיתי במסדרון, ולאחר כמה דקות יוצאת אחות ואומרת לי, תראי, אבא שלך לא אוכל כלום, אולי את מוכנה לעזור לו? אמרתי בשמחה ונכנסתי. ואז אבא אומר לי, אפשר לקבל כוס קפה? אבא לקח את כוס הקפה בשתי ידיים ואומר, עכשיו אני אעשה קידוש. זה אבא שלנו. אחר כך גם נטלתי לו ידיים, ברך על החלה ואכל מעט. אני אוסיף לספר מה ששמעתי מחמי ושמולי. בשמחת תורה בשנה שעברה, לאבא כבר לא היה כוח לרקוד ולהשתתף בהקפות. בבוקר החג חמי שכנע את אבא לעשות מאמץ ולהשתתף בהקפה של הכהנים, כפי שעשה כל השנים. אבא החזיק את ספר התורה, אמר בקול את הפסוקים, וכל הקהל עונה לו בהתרגשות. אבא עשה הקפה אחת, ופה בעצם סיים את תפקידו, כי אחרי החג נחלש והתאשפז. כמה זה סמלי ומשמעותי שאבא נפרד כך בבית הכנסת עם ספר התורה. יהי זכרו ברוך, תהיה מליץ יושר לפני כיסא הכבוד, על משפחתנו, על קהילת כפר פינס ועל עם ישראל כולו. שכתבה בתקיעה שלנו זיכרונה לברכה. לאחרונה התעדכנה הרבה שירים, וזה שיר שכתבה על סבא אחרי השבעה. אמונה. אמונה בהשם והשגחתו והתמידות. אמונה בצדקת הדרך. אמונה בתורה ומצוות. אמונה בביאת המשיח.
שמחה. שמחה על כל יום שקמים. שמחה על עשייה מתמדת ללא הרף. שמחה על משפחה והולכת וגדלה. שמחה על ארץ ישראל וגאולה. הודיה. הודיה נותן על כל מה שנותנים לנו. הודיה לבני משפחה שטורחים בשבילנו. הודיה לכל מי שמסייע, גם דברים המובנים מאליהם. עין טובה. עין טובה לדברים שקורים לנו, ואיך אפשר בכל מצב נתון להמשיך ולהתקדם. עין טובה על משפחתנו ועל אנשים שסביבנו. צניעות. צניעות בכל המעשים והנהגות. צניעות בחיים הגשמיים. צניעות בידע ובזיכרון מדהים, גם כנושאים בתפקידים ובחיים. שליחות בכל מקום. לעשות מה שצריך. שליחות לכל יהודי להכיר את דרך אבותיו. שליחות בצורכי ציבור ובצורכי היחיד. חריצות. חריצות להשפיע בעבודת הבורא. חריצות לעמול בכל מה שבאחריותי. חריצות במטלות הבית ללא עזרה. חינוך. חינוך הילדים נכדים שבאים לבקר. חינוך בשקיות ומתקים כשאתה מגיע לבקר. חינוך ברכת יום הולדת מעוצבת במייל. חינוך במתנה לכל אירוע או חגיגה. סבא, הלב ממאן להאמין. תחזור מיד עם המשיח, נפגע דעת מאוד בתיה. התמונה באמצע, שרואים, בתיה זכתה לבקר את סבא ביום חמישי, בכל המועד האחרון לפני שנה. וזו התמונה שלהם. זה חיים. סבא יקר, לפני הכל אני מבקשת לומר תודה. תודה שכמו תמיד היית מדויק בזמנים. שנה שעברה תהינו כולנו, איך לא חיכית עוד קצת להשלים 100 שנים? אבל עכשיו במציאות המורכבת שמסביב, רציתי להגיד תודה שנתת לנו להיפרד ממך כמו שצריך בשנה שעברה. האם כבר ידעת? הרי ברור שראוי אתה ללכת מאיתנו מיד לאחר הימים הנוראים, בידיעה ברורה שעלית למעלה זך וטהור. בשנה שעברה, ברמה הפרטית, חגגנו כולנו יחד בסוכות ושמחת תורה, ואחר כך נפרדנו ממך. השנה, מתוך שמחת החג, קיבלנו בשורות המזכירות טעם גלות. אולי כי לא היינו גם לא מספיק, אולי כי שכחנו להתפלל בכוונה כמוך וליישם, ללכת קוממיות בארצנו. בלוויה שלך סבא, סיפרתי על דמעותיך, על איך שפחדת מבוא יום הדין, ועל שק הדמעות הוא שם למעלה, המלא על גדותיו בדמעות והתרגשות, שמחה ועצב, המעורבבות זו בזו. סיפרתי על קבלת הפנים שבוודאי מחכה לך מהמשפחה, החברים, השותפים לדרך, ומנינך הקטן לוי, היושב ודאי על ברכך. ועכשיו סבא אני יכולה לראות בעיניי איך מיד בהיוודע המציאות שם במרומים, בעיצומה של שמחת תורה, העמדת את כולם על הרגליים, לקבל בחיבוק ובאהבה קדושי עולם שעלו בסערה השמיימה. ועתה יושבים איתם יחד שומרים ומביטים על עם ישראל ועל כל בני המשפחה כאן בארץ ההולכים בדרכך. אלה שנלחמים כמוך בהגנה ברורה על הבית מאויב אכזר. אותם הדואגים לחיזוק רוחם ותורתם של חיילינו בישראל כולה כפי שעשית אתה לאורך שנים. אותם הדואגים לחינוך הילדים ולהשמעת תפילות תינוקות של בית רבן. מי שמחבקים גם את הרחוקים מדרך השם, המזכירים כי יש רגעים שבהם החיבור להשם יתברך טבעי כל כך. מי שהולכים בדרכך ובדרכה של סבתא ומנהלים משק בית גם כשהמצב לא פשוט או כשאחד מבני הזוג לא נמצא, מדויק או עסוק בצורכי ציבור. אותם שעסוקים בלדאוג שלאחרים יהיו צורכי יום יום, גם אם זה אומר להתנדב במכולת. מקווים סבא שאתה גאה בכולם ובטוחים שאתה שומר על כולנו ומכוון את דרכנו.
סבא יקר, בכל מקום בו היית סיפרו על חריצותך והחתירה למטרה שלך. אין דבר כזה משימה שלא מגיעה אל תכליתה. איך תמיד הדברים היו לך פשוטים, שלחיות בדור של גאולה זאת זכות שהיא חובה גדולה. ידעת וביטאת זאת כל חייך, באמונה ועבודה בלתי פוסקת. ואנחנו בתפילה שנבין זאת, שנהיה ראויים למחיר ולארץ. שם שכעם אולי לא ידענו להעריך איזה אוצר יש לנו, בדמות ארץ, מדינה וגאולה. והתחלנו בשאלות האם באמת שווה פה ומה המשמעות של להיות יהודי, ואולי זה נתון לפרשנות או לאימות. והשמאי היושב במרומים הגדיר לנו היטב את המחיר. ופתאום לכולם ברור יותר גודלו ועוצמתו של היהלום הזה. הלוואי שנזכה להאיר בו מהרה אור גדול לעולם בעוז ועוצמה. ובאחת מקרנותיו יאיר אור חדש של חלקת האלוקים בגוש קטיף, תמיד תעלה ותצמח, ובראשו ינצנץ בית מקדשנו. תודה סבא שבזכותך ובזכות סבתא והדרך שבה נתתם את העץ העצום הזה, נדמה כי במשפחתנו הדברים האלו קצת יותר פשוטים ומבוררים למרות הכאב. מבקש ממך סבא לפעול בכוחותיך גם שם, גייס את כל יכולותיך, אפעל את מי שסביבך, גש לריבונו של עולם ואמור לו כי מכתו פעלה פעולתה, העם בישראל הבין את גודל המתנה שניתנה לו, מה מחירה וכמה יקרה היא. אמור לריבונו של עולם שיעזור לנו להיות ראויים, שיחזק את חיילינו ולוחמינו, שישלח למנהיגנו כוח, אומץ ומרץ רב לעשות רצונו. יתפלל כי המחיר לא יגדל, ושיחד עם עם ישראל כולו נהיה גם אנחנו אוהבים, מאמינים וראויים למורשת הגדולה שהשארת אחריך ולבשורת הגאולה שתאיר מהרה. תן נשמתך צורה וצרוחי. תודה רבה. מה עניינה של תמונה? תמונה נועדה להנציח, להזכיר, אדם, סיטואציה, מקום. ואני עוד לא התרגלתי שאם אני רוצה לראות אותך, שאם אני צריכה להסתכל, זה בתמונה. עוד לא התרגלתי שאם אני רוצה לדבר איתך, זה מול תמונה. אני בשלב שאני צריכה להיזכר בך על ידי תמונה. עוד לא התרגלתי שאתה לא תלוי ידי. בקר ודם, חי ונושם, צועד בצעדים מהירים, מכין לעובד בסקוויטים ליום הולדת, קורא לידי הגדה של פסח במנגנת ביד השעון. מברך אותי בערב שבת, מוסיף נשיקה על הלחי. לא, אני לא שם. אני מתקשה להסתכל בתמונות בלי לבכות. אני מתגעגע. אני להרגיש את החיסרון. אני להבין את החיסרון שנהיה לי בתמונה. אני מתקשה להבין שזו המציאות, שאני לא מבין שווה לכפר. שאני נשאר דרך בשולחן שבת. שאני נשמע סיפורים, שירים, שאני נבין לבקר בסיפה שלך ממדינים, שתספר לנו על כל קישור וקישוט, שאני נשאר להסתכל ביחד כסף ירקות צדקה, שאני אכין לך קפה, בלי סוכר, כי יש משהו מתוק ליד, שלא תתפנק את ילדיי במשהו מתוק לפני שבת, שלא תתפנק לבקר אותנו בעדי עם, ועוד עכשיו שיש לנו בית שדיברנו על יהדות, ולא תשתתף איתנו באירועים המשמחים, הראשון להגיע, האחרון ללכת. אני מתקשה להבין שהלכת. גם אם זה בגלל תודה. הלכת לי, ממני. גם אם זה הייתה משפטו טוב, והלכת, כיסא הכבוד, עם ההורים שלך, עם האחים שלך, שתגידי בגלגלתי על המאוד, אבל תגידי. המלאק בעבודים,
ומנסה להסתכל בתמונות, אבל זה כואב מדי. גם כשעברה שנה, היא עברה מהר מדי, וזה לא נתפס, וזה לא מתעכל. הדבר הממשי הזה, שאני מרגיש ממך, ואיתך, ועכשיו, זה לא דרך תמונה, להחזיק בתמונה, זה לא מספיק לי, שתדע שאני צריכה חיבוק. ירים לך. גם ממך, וגם מסבתא, ואני צריכה גם מרק עגבניות, וגם פלצ'יקים. ובקרוב ממש ניפגש בבית המקדש, שלא ייקח עוד הרבה זמן, כדי שאני לא אשאר רק עם התמונות. תודה ליעל, ולגלעד, ולכם וכל מי שבא. אפשר להצטרף? אם לא עוד, תשאר בו. ערב טוב. נגיד רק משהו קצר ככה, ספונטנית, כמו שחזי אומר. באמת זה קשה לדבר על סבא בהזכרה. סבא זה משהו מאוד מאוד חי, מאוד נושם, מאוד נוכח. הרבה לפני שאנחנו זוכרים את עצמנו, ובברית האחרונה, לפני שבועיים וקצת, אז לוי השלישי, בן 3, אז הוא ראה ככה שמגיעים עוד ועוד אורחים, עוד ועוד דודים, אז הוא שאל איפה צבי, איפה צבי? משום מה, שאל משנה וחצי, שנתיים, הוא קרא צבי, לא יודע למה זה נתפס לו ככה, כולנו קראנו סבא, ואז הוא ראה אתכם, הוא אמר, הנה צבי, התחבר לו איכשהו, באמת זכינו לקרוא צבי, וזה שבועיים וקצת שככה בבית, אנחנו מורים הרבה את השם הזה, באופן קצת מפתיע אפשר לומר שזה מאוד מאוד מנחיח לנו בבית, באופן מהרגשה שלי, סבתא שולה, כיוון שבאמת לא הוגענו אף פעם להגיד צבי. כשאני צבי, אז מי היחיד או היחידה ששמעתי אותה אי פעם קוראת לסבא צבי, זה רק סבתא שולה. אז אנחנו אומרים צבי צבי ונזכרים בסבתא שקוראת לסבא. אז זה גם ככה קיבלנו איזושהי מתנה משותפת, להיזכר בשניהם. עוד משהו אחרון שיצא לי פעם לזכות לשמוע מסבא, באחת מהשיחות שלנו, שהוא סיפר לי שבבית הכנסת, נמצאים בחודש חשוון, עוד מעט מציינים את ליל הבדולח, אז בבית הכנסת במיינץ, היה לו בתא שני דברים, שני חפצים אישיים. היה לו שם את התפילין שלו, והיה לו שם, והתפילין שלו, הוא אמר שמאז ליל הבדולח הם לא נכנסו לבית הכנסת, הבית הכנסת עצמו לא ממש נשרף, אבל הכניסה לבית הכנסת והיה אסור להתקרב, אבל במשך חודש בערך אחרי ליל הבדולח, אחרי הפרעות, אז פתאום הגיע אליו אחד החברים, משהו, הביא לו את התפילין. הוא כבר חצי התייאש מהם, מהתפילין האישיות שלו שהיו לו מאז הבר מצווה, הוא היה אז בן 16, 17, 14, אוקיי. בכל אופן, הוא שאל אותו מאיפה השגת את התפילין, הוא אומר, אל תשאל שלא, תיקח ובוא נשאיר את זה בשקט. אז התפילין שלו הוא זכה לקבל חזרה, אבל פריט נוסף שהיה שם בתוך התא שלו בבית הכנסת, וזה היה לי הפתעה לשמוע את זה מסבא, לא יצא לי עוד פעם לשמוע את זה, זה היה ספר או סידור שנקרא בשם, רגע, ברח לי השם הראשון, שנייה, פקודי צבי, אם אני לא טועה, פקודי צבי, ניסיתי לחפש, לא מצאתי, לא באוצר החוכמה ולהבדיל לא בגוגל, לא מצאתי איזשהו אזכור לספר הזה, הוא אמר לי שזה היה ספר תפילות, של כל מיני תוספות בתפילות שלא נוהגות בנוסח שהם התפללו, הוא אומר למשל לדוד השם אומרים אישי, לא היה לו בסידור שלו,
אז שם היה לדוד השם אורי וישב, ועוד כל מיני תפילות שהתווספו שהוא ככה שמר את הסידור הזה בתא שלו. לימים לאחר מכן הספר הזה הגיע לארכיון של הספרייה של האוניברסיטה שהוא זכה לבקר עם הפרופסור הגרמני. בכל אופן, אם זה ככה סתם מאוד מאוד חדש הדמות של סבא, שמה סבא כנער כבר מחביא בתא שלו, זה עוד איזה ליקוד של תפילות. אמרתי לו, אתה אמרת את התפילות שכתובות שמה? הוא אומר, לא, אני התפללתי בנוסח שלי. אבל בשביל הלימוד, בשביל הסקרנות, בשביל תמיד להיות מחובר לגמרי להווי של בית הכנסת ולהווי של בתפילות, אז היה שם גם עוד ספר תפילות שהתחבא אצלו בתא, שבמקרה גם נקרא בשם פיקודי צבי. ואני חושב שזה משהו שמאפיין את סבא חוץ מהחיבור לבית הכנסת המאוד מאוד חזק. זה גם העיר לי איזשהו, אולי זה יהיה קצת יומרני, לא יודע אם זה אולי קצת חוצפה להגיד מילה כזאת על סבא, אבל שלסבא היה גם איזושהי שובבות. זאת אומרת, יחד עם מה שכתוב בפרשה, יום ולילה בקיץ וחורף, לא ישבות, יחד עם ההתמדה האינסופית, שמעולם, אמרתי היום לאשתי, אני חייב לצאת בזמן, כי סבא מגיע בזמן, אז בכבוד סבא צריך להגיע בזמן, אבל יחד עם העמידה בזמנים והנחישות הבלתי מתפשרת, היה גם איזושהי שובבות כל הזמן להתקדם ולצאת מהתבנית, ולהחזיק עוד איזשהו ספר, אם אנחנו לא רואים את התפילות האלה, אבל לפחות שבתא יהיה עוד איזשהו תפילות נוספות שאנחנו לא מכירים, ולמצוא ולנסוע לפה ולשם ולהכיר כל מיני דברים חדשים, להתכתב עם 1,001 אנשים במייל, ממרומי גילו. אז זהו, שבאמת נזכה ללמוד מסבא גם את ההתמדה וגם את השובבות, את היציאה מהקיבעון וההתפתחות והצמיחה שלעולם לא נעצרת.